מה השאלה הבאה? איפה אנחנו? אני ב-4 צריך לעשות? 79. תגידו משהו על החוויה. התחרות קצת קלה מדי, אני חייב להודות. מה למדתם? למדתם משהו חדש? הסמל של 50. איזה דמות הנחתה את הערב המרכזי של חג ה-50? חג ה-50 היה בשנת 2000. רגע, יש פה בעיה. מה? מה שמו של פסל העץ? הנה. פסל. לא, פסל. מאין עשו עלייה עולים אחרי. זה הפרס. לא, אבל זה שווה? מאין מה? עלו? זה שאת לומדת על הכיוון. תגידו משהו על החוויה. מה השאלה? מה השאלה? אוקיי. למדת משהו חדש על הקיבוץ? נכון, מאין עשו עלייה אה? עולים החדשים. כמעט הכל. יופי.